הערב הזה מוקדש לזיכרון. בנג'י זינגר, בוקר טוב, שלום. בוקר טוב. אתה מנכ"ל ווי וורק בישראל. חזרת לארץ בעקבות אירוע טראומטי של המשפחה, נכון? אחיך, אלכס, מת, נהרג באירוע בלבנון. כן. אחי אלכס עלה לארץ ב-85 והגייס לצנחנים, והוא נהרג ביום הולדת 25 שלו, בהר דוב בהתקלות, ביחד עם עוד שני חיילים. אתה באותם ימים בחול? אני באותם ימים הייתי בחול, באתי לבקר את המשפחה, אבל אני כבר עליתי לארץ, אני חיכיתי להתגייס בנובמבר. למעשה התגייסתי חודש אחרי שאלכס נהרג. זה דבר מדהים, כי עברו לא מעט שנים מאז, נכון? שנות ה-80. 34 שנה, כן. הרבה שנים. ואתה מדבר על זה בעצם, אתה מספר על האירוע הזה בפעם הראשונה, או... אנחנו כמשפחה מספרים על האירוע הזה כל שנה, כי זה משפיע, הסיפור של אלכס, הסיפור שהוא עלה לארץ אחרי האוניברסיטה, סיים שם בהצטיינות בקורנל, והתגייס, והוא השאיר הרבה מאוד מכתבים, יש ספר שההורים שלי הרכיבו מהספרים, כל שנה, השנה שעברה לא היינו בקבר, השנה מתרגשים לחזור ביום הזיכרון, אבל כמעט כל שנה עומד שם, עולה חדש מארצות הברית צעיר שמחזיק את הספר שלו, המורשת שלו, בטח בשבילנו, בשביל המשפחה, מה אנחנו עושים בארץ, יש לזה הרבה השפעה, אבל גם לאנשים אחרים. לא מזמן המכתבים של אלכס הם חלק מדרך פרט, שזה חלק מארגון המכינות, ושלחו לי וידאו שבוע שעבר שרואים את הילדים האלה, כותבים מכתבים להורים שלהם על נייר, שמים במעטפה ושולחים להורים. זה משהו שאנחנו לא חושבים על זה, אבל אלכס היה כותב מכתבים כל הזמן, גם בצבא, טיפה, הפסקה 5 דקות, מוציא פנקס או מצייר ציור או כותב מכתב לחבר ולמשפחה. והכתיבה הזאת, אני חושב שאולי דרך אלכס אנחנו יכולים להחזיר את זה. קצת פחות אימוג'י. אמרת שעלית לארץ בסמוך למותו של אלכס, אבל אולי לא התכוונת להשתקע בישראל, נכון? יש אלמנט שהשאיר אותך פה בעובדה שאחיך נטמן כאן ונהרג כאן למען המדינה. זה גרם לך לחשוב שפה אתה צריך לחיות גם? נמשיך פה אולי את המורשת שלו, את הקו שלו, את הרצון שלו לתרום? קודם כל, חלק מהעלייה לארץ, גם לפני שאלכס עלה, אח שלי דני עלה, והמשפחה, אנחנו לא גדלנו כציונים. אז אין ספק שאחרי שאלכס מת, אז זה גרם לי לקבל הרבה מאוד החלטות. אני הייתי בזמנו עם אשתי, זיכרונו לברכה, שאחרי שאלכס נהרג, אז הבנתי שגם אני רוצה להתחתן עם האישה שהכירה את אלכס. ובגיל 20, שמשהו כזה קורה, זה בצומת ראשית, זה כל החיים שלך משפיע על כל החיים שלך. כן. אני רוצה לצרף אלינו, בנג'י, את אופר גוטמן, הוא מנכ"ל מסע בישראל, ובכל שנה במסע עורכים טקס זיכרון למען יהודי התפוצות שהתגייסו ושירתו את המדינה וגם נפלו. אופר, בוקר טוב. בוקר טוב, אטילה. זה טקס מיוחד, יוצא דופן. זה טקס מאוד מיוחד, אנחנו השנה גם נדבר על אלכס, ובנג'י הניח שם זר וגם יקרא את הקדיש בשם המשפחות השכולות, אבל בעצם הדגש של הטקס הזה, שהפך להיות הטקס המרכזי שמיועד ליהדות התפוצות, הוא באנגלית, הוא משודר למאות אלפי צופים בעולם היהודי, הוא בעצם לחבר גם אותם ליום הכל כך ישראלי הזה, משהו שהוא כל כך ישראלי, ושכל ישראלי כל כך מבין מה מרגישים באותו יום, אנחנו רוצים שגם יהדות התפוצות תרגיש, תתחבר ותרגיש שזה חלק מהם. ולכן כל מה שאנחנו מתרכזים בטקס זה באמת על אנשים כמו אלכס זינגר, זכרונו לברכה, ואחרים שהגיעו לכאן כחיילים, לפעמים חיילים בודדים, ונלחמו איתנו ונפלו מערכות ישראל, גם כאלו שלצערנו נהרגו בפעולות האיבה, ואנחנו, זה דרך שלנו גם לתת לאלפי משתתפי מסע שנמצאים בארץ איתנו השנה, את
להרגיש חלק מהיום הכל כך חשוב הזה. אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה אחת. אתה יודע, אתה בעצם לוקח אנשים שבאים לכמה חודשים לארץ, בעצם מאזרח אותם, עושה להם ישראליזציה מהירה. אין דרך יותר משמעותית, עוצמתית, מלקחת אדם ולהגיד לו, אתה משתתף עכשיו בטקס יום הזיכרון, שזה קודש הקודשים של החברה הישראלית. איך מגיבים הצעירים שפתאום... אז שאלה מצוינת, שאלה מצוינת. אני אגיד שתמיד בהתחלה אנחנו עושים את זה ביד השריון בלטון, ויש 6,000 משתתפים שמגיעים, כמובן שהשנה זה מדהים יותר קטנים, אבל הם לא, כשמגיעים לטקס הם לא יודעים למה הם נכנסים. זאת אומרת, זה לא כמו אווירה שאתה נכנס, נגיע בטקס יום זיכרון של ישראלים, צברים שמגיעים, ואתה כבר יודע, כולם מגיעים כבר שקטים, כולם מגיעים כבר עם, באווירה של יום הזיכרון, שם לא. הם מגיעים ואפילו לפעמים באווירה אחרת לגמרי, וברגע שהם מתיישבים ומתחיל הטקס, והם מתחברים והם שומעים את הסיפורים של הנופלים, והם מתחברים, יכולים גם לראות שהאנשים האלה, הם יכולים להתחבר אליהם באופן אישי, להגיד, זה יכול להיות אני. ואז הם, זה פשוט נופל עליהם מאוד מאוד חזק בחוויות שלהם במהלך התקופה בארץ, הם מציינים את זה כאחד מהימים החשובים ביותר ואחד מהחוויות המעצבות שלהם בקשר שלהם לישראל. אוקיי, אופר גוטמן, מנכ״ל מסע, תודה רבה שדיברת איתנו כמובן לקראת הטקס המרגש שלכם. מילה אחת בנג'י לסיכום שלך, אחרי כל השנים האלה. קודם כל זה מדהים מה שמסע, מה הם עושים. ואני גדלתי בארצות הברית, יש לי יום הזיכרון בארצות הברית, קוראים לזה Memorial Day, וזה היום שיש את המבצעים הכי... זה שופינג. והם באים לפה וחווים את הדבר הזה, וזה חיבור מאוד חזק, ובעזרת השם יש כ-250 אלף יהודים רוצים לעלות ארצה עכשיו, שגם יהיו פה איתנו בימים האלה. בנג'י זינגר, תודה רבה ששיתפת אותנו על אחיך, אלכס, זכרו לברכה, שנפל לפני 34 שנים, נכון? בלבנון. תודה רבה לך. תודה. ועכשיו אנחנו נשארים עדיין בענייני מלחמה.